עכשיו לפרויקט יפה בבית הספר עמל אחת בטבריה, שם החליטו לקחת ברצינות את כל אותם בני נוער שממש לא בראש שלהם ללמוד מתמטיקה, לשון או תנ"ך במסגרת בית ספרית רגילה. הם מעדיפים לימודים מעשיים, כמו למשל עיצוב שיער, אפייה או איפור, ובינתיים זה עובד לגמרי לא רע, כפי שמספר נועם אמיר. בבית הספר התיכון מקצועי עמל אחת בטבריה החליטו לחשוב מחוץ לקופסה על חינוך אחר. לפני שנה נרקם כאן חלום והתוצאה לא איחרה לבוא. התלמידים שלא יכלו לשבת רגע אחד על כיסא מצטיינים היום בלא מעט מקצועות חשובים. בית הספר מכשיר תלמידים לאזרחות טובה יותר, לעצמאות. למקומות האלה הם מתחברים, זה משהו עמלני, זה משהו לנפש גם, וזה מה שהם אוהבים. ולמה לא להכשיר אותם דווקא במקומות שהם אוהבים? כאן הם באים לידי ביטוי והם מצליחים, כאן הם חווים הצלחות, מה שלא היה להם אף פעם. יש לנו פה ילדים טובים, ילדים שבעצם אנחנו רוצים להכשיר אותם, שבסוף המגמה, בעוד שנת בי"ב, שהם יוכלו, שיהיה להם איזושהי עבודה עמלנית, עבודה שבעצם איתה הם יוכלו לצאת לעסק ולהרוויח כסף בכבוד. התלמידים לומדים מקצועות כגון אפייה, איפור מקצועי וחשמל ביתי. על הדרך, הילדים סופגים ידע עיוני שמרכיב את המקצועות המעשיים. אני מלמדת אותם על מרכיבי מזון, אבות מזון, אכילה בצורה נכונה וכמובן היגיינה. אחרי כל נושא אנחנו נבחנים, מאוד אוהבים את הנושא. לומדים את הנושא של אסתטיקה וניקיון, לומדים עבודת צוות, לומדים להתלכד ולדעת לעבוד ביחד. לומדים את כל נושא הבטיחות והיגיינה של חיי יום-יום. והחשוב ביותר, מה שאני רוצה להכניס להם זה נושא של יזמות עסקית. פנים הם כרטיס ביקור היום של כל אישה כמובן. מגמת האיפור, התלמידות לומדות קצת מעבר לאיפור, קצת יותר על האור, מבנה פנים, כיוון שהיום איפור זה אחד מהנושאים הכי מובילים בתעשיית הקוסמטיקה והיופי. אמא שלי מעצבת בטבריה, מעצבת לקלות וערב, ובעזרת השם נצליח ונתחבר ביחד. משהו מנצח. הדסה רואה את העתיד של הילדים שבערים רבות כבר מזמן ויתרו עליהם. היא מבחינתה מתכוונת לעקוב אחריהם גם לאחר שיקבלו את תעודת הסיום. אנחנו בעיר תיירות ויש פה הרבה בתי מלון. אני רואה את החבר'ה האלה קודם כל בצבא, הם בכיתה י' היום, הם בצבא, יעבדו במטבחים, הם יבואו לידי ביטוי בצורה הכי טובה, ואחרי השחרור בעזרת השם ישתלבו בבתי המלון בטבריה. זה המטרה, זה החלום שלי, לראות את אחד התלמידים בעוד כמה שנים, לראות אותו פתח עסק והצליח. אם הוא יצליח, ההצלחה היא שלי.